משיכת עמלות, כל סוכן שמעוניין, תמיד נפתח את האופציה בין החמישי לעשירי לכל חודש. מה שצריך לבצע זה מאוד פשוט. נכנסים ל-Finance, Commission Report. הלחצן הזה יופיע תמיד רק בחמישי עד העשירי כל חודש. אנחנו רואים פה בצורה ברורה מה העמלות שמגיעות לנו. Unpaid, כי זה עוד לא שולם לנו. זה מה שיש לנו עמלות שישולמו לנו בעתיד שכרגע כבר רואים אותם. אני מדגיש שוב פעם Unpaid. אפשר לראות פה את כל העסקאות ומה מגיע פה. זה השורה. מה שמבצעים, לוחצים על הלחצן. זה השער שעליו מתבסס את תשלום העמלות. עוסק זעיר פטור, זה הסכום שהוא צריך בקבלה לרשום. עוסק מורשה, שצריך להוסיף מע"מ, זה הסכום שצריך להיות על החשבונית. אני מדגיש שוב פעם, עוסק זעיר פטור, זה הקבלה, עוסק מורשה, זה החשבונית. מבצעים טעינה פה של החשבונית, כלומר תשמרו אותה במחשב שלכם. choose file, ייפתח לכם החלונית, מתאינים ועושים send request. לאחר שתבצעו את זה, בעצם הנהלת חשבונות שלנו מקבלת את כל המסמכים שלכם, מקבלת את הכל בצורה ברורה, עוברת על זה, רואה שאין טעויות, ומשלמת לכם. בערך בין 10 ל-15 יום, התשלום נכנס לכם, בהתאם למסמכים שצירפתם. במידה ויש תיקונים, אנחנו כמובן מעדכנים, לפעמים יש כל מיני עסקאות שנכללו ולא היו צריכות להיכלל, אז קחו את זה בחשבון, או לפעמים דברים שהתפספסו, וכן אנחנו עושים בדיקה נוספת, כדי לראות שבאמת הכל ייכנס. דבר הכי חשוב, לא הטענתם את המסמכים. האופציה הזאת לא תיפתח לכם. כלומר, קודם צריכים להטעין את המסמכים, אני לא מדבר על חשבונית קבלה, אני מדבר על המסמכים, מסמכי הבנק שלכם, אישור חשבון, ניהול ספרים, כל הדברים האלה. רק אז, הלחצן הזה ייפתח.